היי, שלום. אני ויטלי מתיאטרון דווי, ואני גאה להציג היום בפרויקט היסטורי 555 את החבר ואיש מאוד מעניין, רון גדניר, שמיד אני אעביר לו מילה. רון גדניר יועץ פתרונות בחברת סיילספורס, מרצה לבינה מלאכותית בקריה האקדמית אונו, המייסד של כן שעושה סדנאות להכשרת כישורי הקשבה בארגונים, ושחקן פעיל בליגה ב' בטניס, נכון? אני לא יודע. ורון גדניר הוא אבא של נעמי ונבו, הוא בן זוג של רונה. בבקשה, רון. כל אלה נכונים. אז תודה, ויטלי, שהזמנת אותי לכאן, לפרויקט הזה, בנושא העתיד. ובעצם אני רוצה לדבר בהקשר של העתיד, על מגמה מסתמנת בעולם, והיא מגמת הבדידות, ולהציע תרופה. בלי מרשם ובחינם, והתרופה הזאת נקראת הקשבה. אמרת שהתחלתי את כן ואני מתעסק בהכשרה והקנייה של מיומנויות הקשבה, לרוב בארגונים. ישאל את עצמו אדם מה יש ללמד בהקשבה, זה דבר שיש לכולנו. אז על כל הדברים האלה אנחנו נדבר על איך זה לא מיומנות מובנת מאליה, וכשמתחילים להעמיק אז שמים לב איפה המכשלות שלנו. והסיבה שאני מדבר על הקשבה בהקשר עתידי, זה מכיוון שאפשר לחזות במגמה שלילית בתחום הזה. זאת אומרת, אם צריך להתחיל מלדבר על העתיד, אז בואו נדבר על ההווה ועל מגמות, איך שהם הביאו אותנו להווה, וספציפית אולי נדבר על בדידות. שהמודעות לבדידות היא הולכת וגדלה בזמן האחרון, והשיח סביב בדידות הולך וגדל, וזה הופך להיות מוקד דיון ברחבי האינטרנט ודיון ציבורי, ובמובנים מסוימים אפילו מוגדר ממש כמו מגפה. עד כדי כך שיש כמה מדינות בעולם שהקימו משרדים ממשלתיים לנושא בדידות. בבריטניה וביפן, ויש המועצה הלאומית לבדידות באירלנד ובפינלנד, ומדינות שמתחילות להכיר בבדידות כמגפה וכבעיה. וגם מחקרים בהתאם צריכים להראות עלייה משמעותית במספר האנשים שחווים בדידות בעשורים האחרונים. כמות האנשים שחיים לבד עולה, בתוך כמה עשרות שנים זה עולה בעולם המערבי מ-30 עד 35% שחיים לבד, עד כדי 45 עד 50% שעולים לבד. אז קודם כל יותר אנשים חיים לבד, וגם יותר אנשים עובדים לבד. זאת אומרת, הסביבה הטכנולוגית שמאפשרת עבודה מרחוק גורמת לזה שאנשים נמצאים, עובדים ימים שלמים בסביבות מבודדות, ונפגשים כמו שאנחנו נפגשים כאן בזום. אז יש פה גם שינויים שהם שינויים במבנה החברתי, וגם שינויים טכנולוגיים. כשאתה מסתכל על טכנולוגיה, זה לכאורה יכול להיות מבלבל, כי הטכנולוגיה מאפשרת לנו יותר להתחבר אחד לשני. הנה עובדה, עכשיו יתאפשר לנו להיפגש ולדבר על נושאים שמעניינים אותנו בהקשר העתידי, אבל מצד שני, הטכנולוגיה גם מייצרת ניתוק. זה בא לידי ביטוי בכמה מובנים, גם בגלילה הזאת, שאתה יכול לראות אנשים שלפעמים מדברים איתך והם חצי במסך וחצי איתך, וזה גם בא לידי ביטוי באופן אפילו שאנשים מתחברים למערכות יחסים זוגיות.
בטינדר עושים סווייפ רייט וסווייפ לפט, ומדפדפים באיזה מין קטלוג של אנשים, והמכשלה הגדולה סביב הדבר הזה, זה שאנחנו נמצאים בתוך כלים טכנולוגיים ששייכים לחברות טכנולוגיות, יש להם מטרה להשאיר אותך בתוך הפלטפורמה ולא לצאת אל העולם. והיום אנחנו נדבר על התרופה, על הקשבה אחד לשני, בסביבה בין-אישית, ביחסים הבין-אישיים הכי קרובים, בזוגיות, עם הילדים, עם ההורים, בסביבת העבודה וגם בחברה כולה. אז מה אתה אומר, שנצלול קצת לעומקי